אנחנו נמצאים כאן בחניון של חברת אלקטרה אפיקים בראש העין, חניון ראשון מסוגו בעולם של טעינה אלחוטית. החניון הזה היה חניון אוטובוסים סטנדרטי, למעשה היום החניון הזה הוא במשטח אחד, משטח הטענה אלחוטי. כל המהלך הזה הוא מהלך פורץ דרך, בכל מקום שבו האוטובוס נעמד, הוא יכול לקבל את הטענה שלו ולהמשיך את יום העבודה. אנחנו לא יכולים לראות את זה, אבל אני כרגע עומד על מערכת טעינה אלחוטית. היא פה מותקנת בתוך האספלט, וברגע שהאוטובוס נכנס לתוך החנייה, מערכת הטעינה מתחילה לפעול אוטומטית. אף אחד לא צריך לעשות שום דבר, הכל קורה לבד. יש לנו מסך בחדר הסדרנים, שם בעצם הם רואים כל אוטובוס, אם הוא ניתן, לא ניתן, או כמה סוללה יש לו. תמיכה טכנית יש לנו תמיד, כל שעה, כל רכב שטיפה חונה לא נכון ולא מתאים, מתריעים לנו כדי שנוכל לטפל בזה אנחנו. החזון שלנו לנצל את הטכנולוגיה עד הסוף, ושגם כבישים יהיו מחושמלים, כך שנוכל גם תוך כדי נסיעה להיטען. השילוב של טעינה אלחוטית דינמית מייתר לחלוטין את הצורך בטעינה בכלל והופך אותה ללא רלוונטית. הנהג צריך רק להתרכז בנסיעה ואנחנו נדאג לכל השאר.